במקום שנעשה כזה הרצגה רשמית וזה, אז נספר כל אחת על עצמנו וטיפה. אז אני רחלי, אני גרה בנוף איילון, ומבחינת מדרשות אני קשורה לנשמת ולמתן, ונשמת אני קצת רמית, יועצת הלכה וכאלה, ומתן אני ראש תוכנית הלכה, שבה גם רחל קרן ראש תוכנית מקבילה, שבה לומדות נשים שהן כבר עשו סיבוב רציני בעולם התורה וכבר התפתחו בכל מיני תחומים של גמרא ואחרים, והם לומדים הלכה, הלכה, איסור והיתר, שבת, כל התחומים, נדע. ואני מרחיבה טיבה לתוכנית הזאת כדי שתדעו, פגשתם בעצם בשעות האחרונות, אבל זה סוג המקומות, כמו המקום שהרבנית רחל קרן מנהלת ואצלנו, זה סוג המקומות, ויש עוד כמה, שבהם נשים משקיעות שנים ארוכות בלימוד ולהיבחן בהלכה, ואחר כך הם מוצאת עצמם בין השאר גם משיבות ומשיבת נפש. זהו, דרך מבחינתי. שלום, אני מעייני ריי, אני גרה ברמת בית שמש, למדתי באולפן נוגה, למי שמכירה, נוגה שהייתה שנה מעליי, ולמדתי בבית מדרש במגדל עוז שנה, לפני שנתיים וחצי, והתגייסתי להיות סמבטית חיר. מי שרוצה אני יכולה להסביר על התפקיד בקצרה, שזה לנהל חמל מבצעי בגזרה מבצעית במדינה, אם זה באיו"ש, עזה או בצפון. כל אירוע שקורה אנחנו מתפעלות, היינו שולחות לשם את הכוחות, את הרפואה אם היה צריך, תפקיד מאוד מבצעי ומאוד מעניין. אחרי שנה יצאתי קצונה, הייתי קצינת חמל באוגדה 80, שזה ממוקם באילת ואחראי על הגזרות של הגבולות עם מצרים וירדן, וכרגע אני משרתת בתור קמב"צית בגדוד 77 של שריון. אחראית על כל תחום מבצעים בגדוד, אני עוברת איתם בין קו לאימון, וכן, נמצאת ממש בעולם של בנים חילונים, אז מעניין למי שרוצה לשאול. אז אני נוגה, אני עכשיו סטודנטית בבן גוריון, אני עושה חומרים, השתחררתי לפני 7 חודשים, הייתי מפקדת וקצינה בחיל חינוך, במחווה לא מעובד חינוך, ולמדתי במדרשית בלינדנברג, בכיתה י"ב הייתי כזה סדר הפוך עכשיו, בכיתה י"ב הייתי בשלף בנהריה, ולפני כן למדתי גם באולפנת נוגה. אני גילה, אני עמיתה במכון למנהיגות הלכתית בלינדנבאום, שזה אחת מתוכניות ההלכה שמרנית רחלי דיברה עליה. אני בדיוק באמצע, ובמקצועי אני מורה לחינוך מיוחד, מה שכן, פשוט שיניתי את כל החיים שלי בשביל התוכנית הזאת, כי גרנו בצפון, והתוכנית היא 5 שנים. אז עברנו לגור בירושלים, אז כרגע אנחנו גורים בירושלים, לא יודעת מה יהיה אחרי זה. טוב, אני רחל קרן, מימה מציב, ראש בית המדרש בימה מציב, וגם אחראית על תוכנית ההלכה שמשותפת מעלה גלבוע, משיבת מעלה גלבוע ומדרשת בימה מציב, ושם גם למדתי, וגם הרבנית שלומית פיאמנטה מארגנת, אחת ממארגנות הערב הזה, הוא שמחה שם, וגם הרבנית שלומית פלינט, שתלמידותיה כבר לא פה, אחרת הן עושות את הרע שזה שעושים, אבל הם לא, יש להם איזה אירוע של באר, ועוד רבות אחרות. ריטילה, אני מכירה מי שהיא נולדה, כי היא נולדה ואין לנו ציב, אז אני מכירה אותה מאז, אבל גיליתי זה רק על הבמה. זהו. אז תשמרו אצלכם, לא, את צודקת, סליחה, אני פשוט, זה היה כזה זוויות ראייה כאלה. טוב, בסדר, אז אני החלטתי למעט בדברי הנחיה כאלה, זה יותר שנשמע ונשמיע, וגם
תוכלו, אני מקווה, אם תרצו לקראת הסוף לשאול. אני כן אקרא קטע קצה עוצר של, של רב דין שטיינזלס מהפירוש שלו על התניה. הוא אומר, התורה בדרגתה הראשונה היא חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. והיא אז כמוהו עצמו בלתי מושגת ובלתי נתפסת לחלוטין. ואולם התורה לא נשארה בדרגתה הראשונה. כל עניינה של התורה היא שחוכמה אלוהית בדרגה שאין לה חקר הולכת ומתפרטת דרגה אחר דרגה עד שהיא הופכת לנוסחה שכל אדם יכול בצורה מסוימת להגיע למגע איתה. את התורה בדרגתה העליונה באחדותה עם הקדוש ברוך הוא אין כל מחשבה יכולה לתפוס. אבל כאשר היא מתלבשת, כאשר מתלבשת התורה בעולם שלנו, המוכר לנו, כל מחשבה יכולה לתפוס בה. והוא בעצם מדבר את זה בתוך עולמות של, של תורה ושל לימוד, אבל בעצם חשבתי ש, שזה גם ממש ממש שייך לתפיסה שלנו של הלכה בתוך החיים שלנו, של התרגום של רעיונות נורא מאוד גבוהים ליומיום ולפרטי פרטים של, ה, של היומיום הזה. כשניסיתי לחשוב על, על כיווני עיסוק בנושא, אז הזכרתי שהייתה תקופה ש, שאחד הדברים הכי פופולריים היה לרדת על, על דתיים צעירים, שכל מה שהם חפשים זה להתחבר, כן? ואני זוכרת, הייתה איזו מסע של רב עמיטל על זה, אז הוא אמר, קודם אני אגיד את זה בעין טובה, להתחבר זה אומר שאני רוצה שעבודת השם שלי תהיה חיה, שאני לא רוצה להיות בדיוק בדיוק כמו כולם, שנפשי נקעה ובתי כנסת מיובשים ומשעממים, וכאילו סדרה שלמה של דברים של עין תורה, עין טובה, ואז הוא מתחיל להגיד, כן, אבל, ויש גם כפה הר כגיגית, ויש מחויבות, ויש תודעה של לא הכל בחירה, וכו' וכו'. וחשבתי שדווקא פה אנחנו לא מדברים על המצוקה הכללית הזאת של רצון להתחבר ואיפה יש את ה... פה אנחנו מדברים על אנשים שכאילו לפחות האוסף הקטן שיצר לנו כאן, שנוצר לנו כאן, ומה זאת אומרת, נבחרו בקפידה, שגם מחויבים וגם מחוברים וגם נורא נורא רוצים, ועדיין החיים עצמם היום יום הוא לא פשוט וממש ממש מאתגר. אז מה שרצינו לדבר עליו זה הפן הזה של איך חיים את החזון הזה של חיים הלכתיים ושל תורה בתוך החיים ביום יום שלנו בסיטואציות חיים משתנות. והמדרשה באופן, לכולם היה קצת זר הכינוי ההלכה בחיים האמיתיים, כאילו כשאתם בבית המדרש זה לא החיים האמיתיים, או שיש בכלל זמן שהוא לא החיים האמיתיים, וברור שכל שלב זה זה, אבל כשעוברים משלב לשלב יש את המעברים שהם לא פשוטים, וגם יש את המקומות שהם יותר מאתגרים ופחות תומכים. איך אמרת, סביבה של בנים חילונים? אני יכולה לדמיין שזה קצת יותר קשה מבית המדרש בין הנציב. אז טוב, אז ננסח שאלה, בסדר? אבל אתם תיקחו את זה איך שאתם רוצים. בשלב הזה, במקום הזה בחיים, בתחנה הזאת בדרך, מה מאתגר, מה שואל כוחות, מה נותן כוחות, איזה עצות טובות וברכות יש לכם, אנחנו נעשה את זה ככה, נפל סלם. טוב, אז אני... במה מאתגר אותי? אני חושבת שזה לא... כאילו חשבתי על השאלה הזאת הרבה, ואני חושבת שזה לא בדברים שהם האם מותר, האם אסור. כאילו האם נגיד חסר לי, בדברים הכי קטנים, נגיד חסר לי נר להבדלה במצ"ש, אני סוגרת הרבה שבתות, חסר לי נר להבדלה, האם מותר לי לעשות הבדלה עם ציץ. פחות בדברים האלה, מה שמאתגרים אותי, כי יש ספרים ויש אבא ויש רבנים שאפשר לקנות אליהם, רבניות מהבית מדרש, וזה יותר פשוט. מה שבאמת אתגר אותי, ואני חושבת שלא הייתי מוכנה לזה עד הסוף, ואני חושבת שזה חשוב שתדעו לפני שאתם נכנסות למערכת הצבאית, מי שמגיעה לשם,
זה בדברים הבין אישיים, שהתשובה היא לא כן או לא, אלא האם זה נכון או איך לעשות את זה נכון. אני אתן לכם דוגמה שקצת אסביר. אני ממש בהתחלה בצבא, סיימתי את קורס אמבציות, הגעתי לחמ"ל בחטמ"ר עציון, בגוש עציון, והגעתי לחמ"ל. עכשיו, איך שזה עובד זה שאני עושה 12 שעות משמרת ביחד עם אותן בנות, זה יכול להיות ביום או בלילה, ואנחנו עושות הכל ביחד, גם לאכול. אנחנו פחות היינו יורדות לחדר אוכל, כי באמת היינו צריכות להישאר כל היום בחמ"ל, אז היינו ממש מטבחון בשרי מחוץ לחמ"ל. אז כשאני הגעתי לחמ"ל בתור מישהי ממש חדשה וקצת דתייה, אז לא ידעו איך לתפוס, כי דתייה, ולא ידעו איך לתפוס אותי, אני נכנסתי והבנתי שהמטבחון הוא בשרי, אבל גם ראיתי אותם מחממות פיצה בתנור ומבשלות להם איזה שיבולת שפעל באחד הסירים, וקצת לא ידעתי מה לעשות עם הסיטואציה. מצד אחד יכלתי לבוא ולהגיד, היי, אני גם צריכה לאכול מהמטבחון הזה וכאילו תפסיקו, או שמה שבחרתי לעשות זה היה שנייה לקחת צעד אחורה. נתתי לזה לשבת קצת זמן, ישבתי רגע עם הבנות, התחברתי אליהם בקטע חברי ובן אישי, הסברתי להם כאילו מה חשוב לי ומה הערכים שלי. הם לא פגשו מישהי דתייה בחיים, כאילו, אלה בנות מהמרכז שחיו כל החיים שלהם בעולם מאוד מאוד חילוני. אז אני למדתי הרבה מהם והם למדו הרבה ממני, ובסופו של דבר, אחרי תקופה קצרה, הם הבינו שבאמת אני לא יכולה לאכול במטבחון עם מחממות של פיצה בתנור, והחלטנו ביחד לעשות איזשהו אישור קו, והכשרנו את כל הכלים, והמטבחון שהוא נהיה ממש בשרי, והם ידעו שמעכשיו לא מבשלים יותר חלבים במטבחון, ואם הם רוצות הייתה עוד קירה נוספת לבישולים חלביים, וזה היה להם גם מאוד חשוב, כי ברגע שבנות חלשות היו מגיעות לחמ"ל, אז הם אומרות להם שתדעו שהמטבחון בשרי, כי מה אני לא יכולה לאכול שם אם אתם כזה מבלבלים שם דברים. וזה היה רגע של להבין, אני לא יכולה לאכול במטבחון אם עכשיו מבשלות בו חלבי, אבל אני, היה מאוד חשוב לא להגיע בגישה של אני בת עתיה ואני התגייסתי ואני חושבת שהצבא צריך להשתחוות אליי כי פשוט עשיתי להם טובה, אלא אני בת עתיה והתגייסתי בשביל לשרת את המדינה, ואני צריכה לדעת גם להתיישר לתוך העולם שנכנסתי אליו. ואני חושבת שזה משהו שפחות חשבתי עליו, וזה התחיל אותי במלא סיטואציות של נמצאת בבה"ד 1, ופעם הראשונה יש לי חבר ממש ממש טוב שהוא הומו, והוא ממש נפגע מזה שעוד שמרתי ממנו מגיעה. הוא אמר לי, אבל מה, אני לא אקרה כלום. אמרתי, נכון, אין אותנו, אבל בכל זאת, והיה לנו על זה הרבה שיחות, והוא הבין, והיה לי גם חשוב להסביר כאילו שאני כמוני, אבל יש גם דתיים שהם חושבים קצת אחרת, שמעתי מהרבה חברות שלי שאני לא רוצה להיות השליחה של הדתיים בצבא, ואני לא רוצה שכל היום ישאלו אותי אם אני זה, ומה אני חושבת על תחבורה ציבורית בשבת. אבל אז הבנתי, אני נכנסתי למערכת הזאת, אני מייצגת את הדת במערכת הזאת, אז אני אעשה את זה, ואני אעשה את זה כמו שאני יודעת, כמו שמה אני חושבת, וחשוב להגיד שככה אני חושבת, וככה המשפחה והחברות שלי חושבות, אבל לא כל הדתיים חושבים ומסכימים איתי. זה תמיד היה מצחיק, כי מה שגם מאתגר בצבא זה לשרת עם עוד בנות דתיות שהן לא בדיוק חושבות כמוך, ואז באים ושואלים אותך, רגע, למה את שומרת נגיעה והיא לא, או למה בבית יש שני תנורים ולך יש תנור אחד, כאילו כל מיני דברים כאלה, ובאמת לא הבינו, וזה לוקח זמן להסביר, אבל כשהאנשים האלה מגיעים ואת מפתחת איתם שיח והם לומדים, אז כאילו יוכל לראות את השינוי, אני לא באתי בגישה של להחזיר את כל החינוך בתשובה, ממש לא, אלא לפתוח להם קצת העיניים, להראות להם שדתיים זה לא עם כל כך מפחיד שעושה הפגנות ומדיר אנשים. זה נראה לי כזה בגדול האתגרים היומיומיים שלי. ממש הזדהיתי עם הרבה דברים שלך. אני חושבת שבאיזשהו בצבא הבנתי שאני באיזשהו שלב של לקחת אחריות כאילו על החיים הדתיים שלי וההלכה בחיים שלי ועל מי אני רוצה להיות במקום הדתי, כי יש את המסגרת של בית ספר וגם מדרשה היא איזושהי מסגרת, אחר כך יוצאים לאיזשהו מקום של הוא מסגרת מאוד מאוד אחרת ואני הנציגה של
כאילו, לפעמים, מבחינת הרבה אנשים, הנציגה של הקדוש ברוך הוא במקום הזה. ואז הרגשתי שאני צריכה לקחת אחריות, ובאמת למצוא נר להבדלה, או יין להבדלה, או כל דבר להבדלה, הוא מאוד מסובך. והרגשתי שיש לי אחריות. הרבנית רחל, תגיד ש... נכון, קיבל, בהיסטוריה, קיבל טלפונים ביום שלישי, עוד לא הספקתי לעשות הבדלה. כאילו, גם זה נכון. זה באמת הבדלה היא עניין מעניין. בקיצור, הרגשתי שלקחתי איזושהי אחריות על החיים שלי, ונראה לי אחרי השבת הראשונה כבר שהבנתי שהשבת שלי בצבא לא תראה בכלל דומה לשבת שלי בבית, וזו אחריות שלי, מה חשוב לי כן לעשות ואיך לגרום לה להיות שבת שהיא שלי, ושאני מרגישה בה בנוח, ושם התחלתי לעשות סביב מה שאפשר, לקנות כל יום שישי תמיד או חמישי בדרך כלל בשקם כזה קרימוגית וכל שבת, כאילו שאני יודעת שיש לי את הדבר שלי שעושה לי קצת אווירה של שבת. וכשהשתחררתי מהצבא אז הרגשתי שיש איזשהו עוד שלב של לקיחת אחריות אחרת עכשיו, שאני לא בתוך מסגרת שזה היה לפעמים מאוד ברור שאני הדתייה, וכמו שאומרת להיות עם דתיים אחרים לפעמים זה עוד יותר מסובך במי אני, מה אני ואיפה אני. עכשיו אני גרה בדירה עם שותפות, והרבה מהאתגרים שלנו זה אפילו בהתנהלות היומית, כאילו אנחנו לנהל בית שבצבא פחות חווים את זה, וגם במדרשה פחות, של רגע כשרות, דברים, היא חממה במיקרוגל עם המכסה החלבי, את הדבר שהיה פעם בשרי ולא יודעת, כל מיני דברים קטנים כאלה, שיש את הצד שאומר, וואלה, אין לי כוח לכאב ראש הזה, באמת, זה מלא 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 דברים שלא התעסקתי בהם, כי בבית זה היה נורא קל ונורא ברור, כולנו הכרנו את הכלים שבבית גדלתי איתם, ועכשיו פתאום כל אחד הביא את הכלים ויצרנו איזה משהו כזה ביחד, ולפי מי הולכים, ואם יש הבדל בין אשכנזים לספרדים, והיא ספרדיה ואני אשכנזיה, אז מה אנחנו עושות במרחב של הדירה שלנו. זה עוד שלב של לקחת אחריות. חוץ מזה באוניברסיטה, ובכלל עם זה אני מאוד מסכימה בשירות הצבאי שלי, גם הרבה מאוד ממי ששירתו איתי היו מהקהילה הגאה על שלל סוגיה, והמקום שלי בתור מישהי ש... מייצגת את הקדוש ברוך הוא, את הדתיים, בסוגיות שהם, שלי אין מושג מה השקפה הדתית כאילו אומרת או איך להגיד את זה, אני מסכימה שזה באמת היו האתגרים אולי הלכתיים, האם אני אבוא לחתונה של חברה מאוד מאוד טובה שלי, זה תמיד הייתה שואלת אותי, האם תבוא לחתונה שלי, תמיד התשובה שלי בחצי צחוק הייתה, בטח תחתני ברבנות ואני שם, ואחר כך זה כאילו סתם, כאילו משם זה מתחיל שיחת עומק ו... ושנייה של הבנה של מה כן ומה לא, ולנסות להבין ולמצוא. באמת, הרב גוגל הוא החבר הטוב ביותר, כאילו, להרבה עניינים, ולא תמיד, הוא חושב, מסכימה מאוד עם כל מי שעכשיו במדרשה, תשקיעו בקשרים עם דמויות שיש סביבכם, עם הרבניות שלכם, עם הרבנים שלכם, שיהיה לכם מספר טלפון שאתם יודעות שגם עד 120, כאילו, אני מרגישה בנוח להתקשר ולפנות, מקווה שזה לא עושה לכם מלא כאב ראש לעתיד, אבל באמת את היכולת הזאת לפנות למישהו או למישהי שיוכלו לעזור ובאמת כאילו בסוף לשלב את זה בתוך החיים, שזה לא עיקר החיים כמו בשלב של המדרשה. תודה. אתגרים בחיים שם? האם חתילה? גמרת את צבא פה. ממזמן. וואו, אני חושבת שרק בשנים האחרונות אני ממש יכולתי להגיד בפה מלא, אני אוהבת הלכה. זה משהו שלא העזתי להגיד לפני כן, זה לא היה לי כזה ברור, גם אם הייתי מחויבת הלכתית, גם אם זה, אבל להגיד כאילו וואו, אני אוהבת הלכה, זה ככה, מול אנשים, ולא רק לעצמי, זה היה רק בשנים האחרונות. וזה לא כזה דבר ברור, ההלכה. גם כי אני נשואה לאדם חילוני, כבר המון שנים, אז האתגרים הם יומיומיים, שעה שעה, כל הזמן. וזה מרתק, וזה מחייב אותי להישאר חדה כל הזמן. כל הזמן כאילו להיות, אין לי על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים ועל עצמי.
וזה גם הרבה, וגם תמיד, בגלל שהזוגיות הזאת, אז תמיד גם חיינו בקהילות כאלה מעורבות, וזה בעצם מה שדחף אותי ללכת וללמוד, בגלל הצורך הזה של, של המקום של הדעת, והמקום שבאמת לא הרגשתי שיש לי את מי לשאול הרבה פעמים, ואיזה כיף לכם שיש לכם את, את האופציה הזאת, כי אני לא הרגשתי שהיה לי אותה אי פעם. והמקום הזה שאני חייבת עכשיו ללכת וללמוד ולקחת אחריות על החיים שלי, ואני גם חושבת שזה חשוב, כאילו גם בשבילכם, להגיד כאילו, האחריות עוברת אליי, היא לא שייכת לאף אחד חוץ ממני, אז זה מה שבעצם גרם לי ללכת ללמוד, ואני חושבת שגם האתגרים בתור אשת חינוך, לגרום לאנשים אחרים לצעוק בכל הקולות, אני אוהב הלכה. כאילו, אני רוצה ללמוד את הדבר הזה, אני רוצה לקחת אחריות על החיים שלי, אני רוצה להיות שם, ואני רוצה לעשות לי רב או רבנית שילוו אותי, כדי שיהיה לי את המקום הזה שאני אוכל לדעת ולעשות, שזה אתגר מאוד מאוד שאני רואה מאוד מאוד חשוב היום. אני מרגישה שכשאומרים הלכה זה ישר זורק אותנו לשיעורים המשעממים של בית ספר, ואני יודעת שהם משעממים, אז אני הייתי שם. אז זה קשה, זה קשה כאילו פתאום לגרום לאנשים לבוא וללמוד את זה, ובאמת כאילו אני כל הזמן חוזרת לעניין של לקחת אחריות, כי כאן אני מרגישה שזה בעצם הלקיחת אחריות שלנו. אבל זה אתגר מעניין וזה אתגר קיים, ואני מקווה שזה הולך ומשתפר. טוב, אני לא, כבר גמרתי צבא מזמן, אוניברסיטה מזמן, כל התורים האלה מזמן. אני רוצה לדבר על חוויה אחרת. מהצד הזה שפונים אליי ושואלים אותי שאלות, האתגר שבזה, במקום הזה. אז ראשית, קודם כל, אני חושבת הבסיס, ואולי זה הדבר החשוב ביותר, שזה אתגר עצום להיות כתובת לשאלות הלכתיות, בעצם הדבר ש... מי אני בכלל? שאשיב, מי אומר שאני אשיב נכון. השתדלתי ללמוד, אבל עדיין גדולים ממני יודעים בוודאי יותר ממני. בעצם מין עמדה לא מובנת מאליה בכלל, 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 מאתגרת מאוד, מעוררת הרבה מחשבות פנימה. אני אתן ביטוי לכמה מן המחשבות האלה. שכבר אני כן ניגשת, כאן היא נשאלת, ואז אני חושבת שאני צריכה לפחות לנסות להשיב. אז אחת השאלות או אחת האתגרים הגדולים שכל הזמן אני נעה בהם, זה באיזה מידה להיות במקום של השואל או השואלת, ובאיזה מידה להיות במקום האובייקטיבי של ההלכה. זאת אומרת, מה נכון? האם השאלה היא מה נכון, או מה יהיה נכון לשואל או לשואלת? האם אני מבינה בדיוק מי שואלת? האם אני מבינה איך לעשות את החיבור הזה בין מה שאני מקווה שלמדתי נכון, ושאני יודעת שזאת היא כוונת לפחות חלק מן הפוסקים, אבל אולי לא כולם, ואולי דווקא מתאים פה דבר אחר. היום כבר ראיתם מספיק במרחבי שאלות כאלה, שאני לא צריכה לתת הרבה דוגמאות, אבל כשזה נוגע אליי אישית, ואני נשאלת, אז זה דבר אחר. הדבר השני שנוגע בזה ולא נוגע בזה, או אולי מרחיב לעוד כיוון אחד, יש דבר כזה שמצווה לומר דבר שישמע, ושיש מצווה שלא לומר דבר שלא ישמע. זאת שאלה גדולה תמיד. עד כמה להגיד, עד כמה לדרוש, עד כמה להציב, שאולי הדחייה תהיה כל כך גדולה ואז לא יהיה שום מחשבה. ואולי זה לא בסדר כל הזמן להניח את החולשות ואת אי הרצון להקשיב. אז יש משפט כזה שמתקשר שמצווה לומר דבר שנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. רק שאני צריכה לבחור ולדעת מהו הדבר הזה
וזה מאתגר, וזה שאלה גדולה, וכל הזמן אני מקווה שאני עושה דברים, גם לשם שמיים וגם באופן הנכון. זה קשה, זה בהחלט אתגר. אני רוצה, בגלל שהנושא הזה של הלהט"בים עלה פה, זאת שאלה גדולה מאוד שמגיעה לפתחי הרבה מאוד פעמים, והיא מגיעה עם האיש או עם האישה, ואני רואה גם אחריות מאוד גדולה להשיב בקול צלול וברור, ולא בקולות הנשמעים האחרים שמדירים את האנשים מהאפשרות להיות בתוך קהלנו. וזה שאלות גם אלה, אז עוד, זאת אומרת, אז אני רוצה עוד להגיד עוד שתי דילמות שיש לי, באיזשהו מקום כאשר אני משיבה הלכה, אני הופכת להיות כאילו מנציגה של משיבי ההלכה. ובאמת, באמת, אני ממש לא נציגה של משיבי ההלכה. לפעמים אני חולקת עליהם בכל מאודי, ואני בכלל חושבת אחרת לחלוטין, ואז אני צריכה לעמוד במקום שאם אני רוצה להיות דוברת אמת כפי שאני מבינה אותה, אני חולקת על אנשים שמתוך אותה סמכות שיש לי, גם הם אומרים את דבריהם, וזאת דילמה גדולה, גדולה. ועוד אני רוצה להגיע למה שאתם אומרות, לאהוב את ההלכה, וזה מאוד קשה במקום של דילמות, בסוף הרבה פעמים לא אהבה גדולה נולדת שמה, ואיך אני עושה את זה נכון, ואיך אני אומרת את הדברים נכון. עוד שאלה. ולפעמים אני מתפוצצת, כי עושים דברים בשם ההלכה שנראים לי שמפוכים לגמרי מהתורה, אז גם זה כבר לא אתגר, זה כבר פוצצת. ואז אני רק עוד אוסיף דבר אחד, שאני חושבת שהיום בפרשת השבוע כתוב על, שקראנו, היה כתוב על, בצלאל ועל אוהליו ונחל סמך, תורות שם המילים הוא להורות נתן בלידה. והתפקיד הזה של להיות לא רק מי שעונה לשאלה, אלא ללמד הלכה וללמוד ביחד הלכה. וזה, אני מרגישה שזאת, להורות נתן בלידה לדעתי, זה הייתה איזו מטלה שהוטלה עליהם, משימה שהוטלה עליהם, זה משימה שמוטלת עלינו. ללמד את ההלכה באופן הכי נכון, מקרב, יוצר חיבור ומחויבות ביחד כמענה לה, בעיניי זה מסה יוצאת מן הכלל של הרב עמיטל, אבל איך אפשר ליצור גם חיבור וגם מחויבות ביחד בעולם ההלכה, לשאול שאלות שלא נשאלות, שזה אתגר עצום, אבל כפי שאתם יודעות להגיד, אז מרבית התלמידות שלי, כל התלמידות שלי כמעט הן תלמידות שלפני שירות, אבל אני כבר יודעת את השאלות שהן עדיין לא יודעות שהן תשאלנה, אז גם לשאול את השאלות האלה ולקחת אחריות ולהיות במקום הזה של גם חיבור וגם מחויבות, וטוב כל התורה הזאת. אז באמת בנושא הזאת הרב עמיטל מסכם ולהגיד, לא צריך להשתמש במילה מחויבות, צריך לדבר על נאמנות. נאמנות זה דבר עמוק, זה ברית, קוראים שם דברים אחרים לגמרי מאשר האנרגיה של מחויבות. האמת שעלו לי מיליון מחשבות, אני ארצה תכף שנפנה זו לזו קצת שאלות וגם נפתח אם ירצו לשאול. אני זורק כאן פשוט שתי מחשבות שהן היו קצת בדודה זו של זו, כי הן קשורות לענייני דימון. את דיברת על להיות המשיב, ונזכרתי בהזדמנות אחת שהתקשרה מישהי עם בעיה לא נעימה, ולא באמת, לי לא היה פתרון, ועשיתי את הסיבוב כדי לוודא שלאף אחד אין, אחר אין פתרון, וחזרתי אליה ואמרתי, בעתיד אפשר, אבל בדיוק הרגע לא, והתחילה לצעוק עליי, ואמרה, אתם, הנשים, כן, משיבות ההלכה, אתם בדיוק כמו הרבנים, מה זה? כאילו, באכזבה עמוקה, מה? ומצאתי את עצמי, אומרת, בעדינות לה, אבל יותר בלב, איזה משחק רצית שנשחק פה? זאת אומרת, רצית שנעסוק כאן בתוך הזירה ההלכתית, לא, ומה לעשות? לפעמים בתוך הזירה ההלכתית יש תשובות קשות, אבל,
המחשבה הזאת שיכנסו נשים לעולם הלכה ווואו, הכל יצא אחרת, כאילו, מאותה נאמנות ומאותה אמת, יש קול שנשמע, יש דברים שגם משתנים, אבל הנאמנות היא הדבר שפועל נורא חזק. הדבר אחר זה, דיברתם על להיות נציג הקדוש ברוך הוא על האדמות, ולפעמים אני פוגשת, אם תרצו תתייחסו אם לא, איזושהי תופעה הפוכה כזאת. אתם דיברתם הרבה על כשרות ושבת, הרבה פעמים עולים עניינים של לבוש. ואני מוצאת ש... אני זוכרת את השלב שאני הייתי, ואני גם רואה את זה הרבה על תלמידות, זה שלב הוא שאחד הדברים הכי מציקים בלהיות אישה שומרת הלכה, זה שבשנייה שנכנסת לחדר, מסתכלים עליך ככה ויודעים עליך הכל, מה את מצביעה, מה את חושבת, מי, כאילו, שזה גם כן קטע שיושב כבד בענייני דימוי. ולפעמים, לפעמים איזה עמדה בוגרת יותר אמרתי, טוב, אז לפעמים פשוט משהו שיכול לעזור לי להיות אדם שומר הלכה זה להגיד, כן, מה? אני בן אדם דתי. זאת אומרת, לפעמים יש איזה סוויץ' כזה שאתה מרפא מהרצון, לא, הישראליות זה דבר מופלא, כן? אבל הרצון להיות רק ישראלי כמו כולם ולהגיד, כן, אני ישראלי שומר מצוות, מותר לי לראות דוסית. אבל זה כבר, זה הזווית שלי על העניין, זה כבר... בקיצור, כל אחת אם תרצה תפנה ל... טוב, זו קצת שאלה מעניינת. אני, כמו שאתם רואות, עם חצאית א', אבל כשאני בתוך הבסיס אני לובשת מכנסיים, אז זה תמיד כזה קצת קשה בהתחלה, כי הכנסתי את עצמי לסיטואציה, אבל אני נגיד מגיעה לתפקיד חדש, ואנשים באים, לוחצים לי את היד, אין בעיה, ואז מאוחר יותר מביאים כזה, אני כזה, רגע, שנייה, אני שומרת נגיעה, ואז זה הופך סיטואציות לנורא נורא לא נעימות. אז גם עם הזמן למדתי איך לעשות את זה נכון, ולמי אני אומרת ולמי אני פשוט אומרת בסדר, אנחנו נהיה ככה וזה יהיה בסדר. אבל כן, כל הזמן, ברגע שמגלים שאני דתייה, אז כזה כולם כזה רגע לוקחים צעד אחורה. ואז אני תמיד מופתעת, כי אני בטוחה שאני נראית ממש דתייה גם כשאני כזה עם מכנסיים, ואז הם גם אומרים לי את זה בדיעבד. כזה, וואי, נכון הצבעת ל-X? ואני כזה, את האמת שלא. וואי, נכון, את לא רוצה תחבורה ציבורית בשבת? כאילו, זה מורכב, אבל לא בהכרח, לא בהכרח נכון. או ששמעת על הרב הזה שהטריד את כל ה... כן, זה מזעזע. כאילו, מה אתם מצפים אתם חושבים? כאילו, זה הרבה שיחות כאלה, וזה באמת כזה תחושה של כזה שליחות ושל להגיד, אנחנו לא חייזרים. ומהצד השני זה גם, אני לא נפגשתי עם זה בחיים, אבל שוב, שהייתי בבעד אחד, וזה מקום שהרבה מדברים, והרבה כזה דיונים, ומכירים אנשים, ושיחות מאוד עמוקות כאלה, של רגע כזה להתמקד בעצמך, ובדברים, ביתרונות והחיצרונות שלך כזה. הייתי בסביבה שוב מאוד חילונית, כאילו כל השירות שלי, אבל מתוך דיונים האלה עלה שהרבה מהחילונים מרגישים שהדתיים נותנים להם איזושהי הרגשה שהם עגלה ריקה, אני לא יודעת אם שמעתם את המושג, אבל הרגשה שהם פחות ערכיים, שאולי הם פחות יהודים ממני, ואני הייתי ממש צעיר אותי לשמוע את זה, ואז גם פגשתי דתיים שבאמת חושבים את זה, ואמרתי כאילו וואלה מי אתם שתגידו שהחילוני הזה, שאולי הוא אוכל ביום כיפור, אבל הוא פחות יהודי מכם, כאילו זה לא שלכם להחליט. וכן, זו שאלה ממש מעניינת. אני אתייחס ללבוש קצת. לפני הצבא, לפני שהתגייסתי, כאילו נראה לי ארבע, חמש, שש שנים האחרונות, הנושא של מכנסיים מאוד מאוד מעסיק אותי. ועכשיו חברות שלי שהתחתנו אז גם כיסוי ראש נכנס מאוד לתוך השיח היומיומי שלנו. חברה שלי לפני שהתגייסתי אמרה לי, כזה הייתה במדרשה, ואני התגייסתי, אמרה שבדיוק חתרה לי את המדרשה שלו, אז היא אמרה לה שיש דברים שבצבא, כאילו לשמור אותם לאחרי הצבא, לדון בהם, כאילו להחליט איך אני רוצה לצאת מהצבא לפני שאני נכנסת לצבא, ולשמור את דברים שאני רוצה לדון בהם אחרי. זה היה משהו שכזה ליווה אותי, והחלטתי שאני אשמור את המכנסה למשהו של אחרי הצבא, שאני יודע שזה משהו שצריך, לא ראשית יחסות בחיים שלי,
אבל שלא הגעתי למסקנות לפני הצבא, ולכן אני אמשיך כזה בסטטוס קבוע עד, עד אחרי הצבא. וגם הייתי בצבא עם חצאית א', ובבית הייתי גם עם חצאית וגם עם מכנסיים, כשבחורף כנראה יותר עם מכנסיים, ויום אחד הנגד הפסנאות שלנו ש... כאילו, הוא שם לב שאני הולכת בחורף כמעט רק עם מכנסיים, הוא בא אליי ואמר לי, קצת חורף, אז כבר לא דתיים, לא הבנתי. והתחיל כזה דיון על נושאות יותר דתיה, פחות דתיה, כל מה שאני מאמינה שבכן, ומיד השתחררתי בקיץ, והחורף הזה, שהיה החורף הראשון שלי, כאזרחית שלא במסגרת בית ספר או מדרשה או צהל, שצריכה לקבל החלטות כאילו פתאום על ממש איך אני מתלבשת או מה אני עושה. הקיץ היה יותר קל אפילו ברמת כאילו בסדר טפח מעל הרפק, אנחנו מלמדים זכות אז אני זורמת על זה. אבל העניין של מכנסיים שמיד נורא נורא מתייגים אותי במקום, והיה לי קר בחורף והייתי כזה כל יום, טוב היום אני עם חצאית אבל צריך לדבר על זה לפני החורף הבא נוגה, אנחנו לא יכולות ככה, אנחנו צריכות לחשוב על זה. ואני יודעת שזה גם משהו שהוא מאוד רווח, כי בסוף אני אוהבת לראות אותי, אני אולי התרגלתי, או אני שמחה גם באיזשהו מקום להיות הנציגה הדתייה, אני אוהבת שמתייחסים אליי כדתייה, ומצד שני אני אוהבת שנוח לי ושחם לי, וזה משהו שמאוד מעסיק, ובהקשר של כיסוי ראש של חברות שלי, שאני אביא את ההתחלה לכמה אם אתם רוצות להתייחס את זה גם, אבל שזה ממש ממש עניין מבחינת השיער שלי, זה הרבה מהאישיות שלי, מהאופי שלי, מי שאני, איך אני מתייחס לזה, איך אני בוחרת לחסות את זה או לא לחסות את זה או במידה חלקית. קיצר, זה עניין. אני רוצה לראות אותי, אני רוצה להיות חלק, אבל אני רוצה גם להיות חלק מהעולם. אז אני אפנה לך שאלה. שתיכם. אתן מרגישות את המחויבות הזאת ואת הרצון הזה והכל, ואני תוהה בעצם מה אתם עושות עם זה? נניח כיסוי ראש, בסדר? עכשיו מה את עושה עם זה? משאירה את זה בשאלה, לא יודעת, נדבר על זה עם האיש שלי שמתחתן בעזרת השם כאילו מתי שהוא, מבררת לך את זה כבר עכשיו, מכנסיים כן לא שחור לבן, כאילו מה, איך אתן מחליטות לעצמכם מה אתן עושות בעצם, איפה הייתן רוצות למצוא את התשובות? יש לי פה קצת אינטרס סמון, כי אני וחברותיי בדיוק הקמנו איזושהי מדרשה נודדת כזאת, שהמטרה שלה זה ללמד הלכה בעצם, כאילו לענות על השאלות, לעשות שיעור על כיסוי ראש, אבל מתוך המקורות כדי להבין, כדי לראות, כדי זה. אז השאלה היא בעצם, האם הייתם פונות לדבר כזה נניח, או שהייתם סתם מחליטות לעצמכם מהיקום, או מה שהולכות בבית, או לא יודעת מה הלך הרוח בבית, או שבעצם אתם עכשיו יושבות ופותחות ספרים, לא יודעת, או הולכות לשאול מישהו שקיים שזמין, או שסומכות על הרב של, את אמרת את זה נוגה נכון, זה משפט שהולך איתי, מה שכתבת בה, היה לנו איזשהו דיון קטן, אז נוגה כתבה שחברה שלה, אני יכולה לראות? שחברה שלה כתבה, אמרה לה שהיא מעבירה את הסמכות ההלכתית מאבא שלה לבעלה. כאילו אני יצאתי, וזה הולך איתי, כאילו זה מפמפם לי במוח, כאילו אני... לא, הוא העביר אליי את זה. לא, אבל כאילו אני אומרת, למה? אני אספר, בשבת ישבנו בהרכב, כי ישבנו כזה 4 חברות ו2 מנשואות וגם בני הזוג שלהם היו. וכאילו פתחתי את זה שיש את הפאנל ודיברנו קצת על הלכה בחיים שלנו ומה זה אומר וכל הדברים האלה, ואחד אמרה בחצי צחוק באמת שהיא פשוט העבירה את הסמכות ואת הכל, ואז בעלה אמר שהוא כאילו גם לא למד הלכה כל כך לפני, ומהרגע שהסמכות באמת עברה אליו שהוא הרגיש את האחריות כי הם הקימו בית, אז הוא התחיל ללמוד הלכה.
ואז הבעל השני של חברה השנייה אמר, האמת שגם אני בדיוק התחלתי, כאילו שניים התחתנו לאחרונה, גם אני התחלתי בדיוק ללמוד הלכה, כאילו זה היה נורא ברור, ושתיהן בוגרות אולפנת נוגה, אם זה מוביל, כאילו שתיהן למדו גמרא, למדו דברים, למדו במדרשות שתיהן, ועדיין בתפיסה בסוף, בזוגית, בבחירה גם האישית שלהם, של לבנות בית, היה ברור שהוא לומד את ההלכה, וגם שתיהן משלבות לימוד בחיים שלהם, שתיהן מאוד דתיות ו... לוקחות אחריות על החיים הדתיים שלהם, ובתחום של ההלכה היה מאוד מאוד ברור שכזה אמרה, אני שאלתי את אבא שלי ועכשיו הוא לומד ואנחנו ביחד כאילו הוא עושה את זה ככה. זה היה מעניין, שאלה מעניינת. ואני אתייחס על הלבוש ואיך אני מקבלת, אני אגיד את שתי התשובות, אולי מה ש... התשובה האידיאלית, כאילו מה שהייתי רוצה, ואת התשובה של משהו שקורה או שנמצא. בתכלס, ביומיום שלי אני מתעסקת בלימודים או בחיים או בדברים, ואולי שבתות באמת הזמן שאנחנו נפגשות קצת או שיחות כזה שפתאום יוצאות שהן לא מתעסקות בהנדסת חומרים או בדברים כאילו ביומיום, אז זה קצת זמן של לברר בינינו ומה אנחנו חושבות ואיפה זה מתבטא ואיפה הייתי רוצה ומה שזה יהיה שם, אבל בתכלס אנחנו לא מתעסקות בזה, כאילו בתכלס זה פשוט משהו שהוא ויכול להיות שגם זה חלק מהסיבה שאני עדיין הולכת עם חציות, שבאמת אני פשוט לא נכנסת לתוך הסוגיה הזאת, שאני אומרת כאילו, בסדר, אני עוד שורדת, כאילו מתישהו אולי לא, ואז נצטרך, זה יגיע לקצב ונצטרך לטפל בזה, אבל כאילו, אבל בינתיים זה פשוט הולך. ברעיון האידיאלי, כאילו, אם אמרת על המדרשה הזאת והכל, בא להגיד לך, בואו באר שבע, אתם מוזמנות, אני אארח אתכם בדירה שלי, נביא אנשים והכל, ואז אני אומרת את הדבר השני, שאני יודעת שיש יוזמות לארגן שיעורי תורה ודברים, שזה אגב כאילו בשלב של אחרי עוד מעט שתצאו מהמדרשה ותצאו מהצבא או גם שתהיו בצבא ויהיה לכם את הרצון של שנייה מארגנים שיעור תורה או שיעור של מישהו שמגיע, וואלה לא נעים לומר, יש בקבוצה איזה 60 אנשים ובפועל מגיעים, כאילו אני לא הגעתי, השמועות אמרו שהיו 8 כאילו משהו כזה שהגיעו, ולפעמים ועוד כאילו דיברת לי קצת עם חברה שלי שפה כאילו שזה לא באמת לא מעסיק אותנו מאוד ביומיום שלנו לצערנו, ואני עוד מאלה שיחסית משתדלות לקחת וללכת ולעשות, וגם זה בסוף אם זה לימודים או ללכת לעוד שיעור, אני כנראה אבחר בה ללמוד במבחן כאילו, או להתעסק בדברים שקשורים, או אפילו לנוח או רגע כאילו, לאו דווקא למסגרת מתוך הדבר הזה. במקום של אחריות בנושאים אחרים, אני מרגישה שאולי מתוך האחריות שפיתחתי בצבא על החיים הדתיים שלי, אז היום אני משתדלת ללמוד ולעשות ביומיום שלי כאילו לשלב יותר לימוד ויותר דברים שמעסיקים אותי, אבל זה לא כאילו לברר סוגיות, זה בעיקר תחושה של לי לפחות של אין לי כתובת, כאילו אין לי את הטלפון הישר להרים ולדון בזה. טוב, אני ממש מסכימה עם נוגה, כאילו בכל העניין המכנסיים וכיסוי ראש הזה. אני גם הייתי ממש בהשקפה כזאת, אני הרבה זמן אמרתי, כאילו גם לפני שהתגייסתי, שאני לא חושבת שיש איזושהי בעיה הלכתית בלבוש מכנסיים, אני פשוט ממש כמו נוגה ממש אוהבת שמזהים אותי בתור דתייה, כאילו שזה חלק מהזהות שלי, כמו שלבנים יש כיפה, זה הרבה יותר נוח, אז לנו יש את החצאית, וזה היה לי מאוד ברור, ובגלל זה אני גם עם החצאית א', כי ככה אני צוגיתי, ככה אני יוצאת הביתה. ושם כאילו רואים אותי, בבסיס כבר מכירים אותי. ואז באמת כאילו בשנה האחרונה, זה היה גם בחורף, פשוט הגעתי למין משבר של כזה, נמאס לי לבוש גרביונים וחצאיות וקר לי. וכאילו תמיד אמרתי שאני, אין לי בעיה ללבוש מכנסיים, אבל נראה לי מכנסיים וכיסוי ראש זה בסדר, כי אז יש לי את הכיפה. ואז פשוט אמרתי כאילו, ראיתי דווקא בזה יותר בעייתיות מאשר יש כאילו מאשר לשים מכנסיים, ראיתי לא יודעת, ראיתי זה בזה מין כזה שאני משקרת לעצמי כזה שאני אשים מכנסיים רק כשאני נשואה, אז כן התחלתי ללבוש מכנסיים ואני עושה את זה כזה פשוט במתי שנוח ומתי שלא, ואני לא חושבת שיש בזה משהו רע, ואני חושבת שעדיין מזהים שאני דתייה כי יש לי פשוט את הלוק, ולא שאלתי באמת, וכאילו היה, אני ממש זוכרת שיעור שהיה לנו בבית מדרש, היה לנו שיעור הלכה שבועי,
שזה היה מאוד מעניין, והיינו, הייתי ממש יוצאת משם עם הרבה תובנות ולקחים, ו... וזה אף פעם לא היה דעה נחרצת, אבל זה תמיד נותן כזה כמה עמדות שונות, ובסוף כזה די נתון לכזה, תחקרו עוד, תלמדו עוד ותחליטו כזה, או שתתייעצו. וזה ממש מה שהחלטתי, כאילו, כשזה יהיה רלוונטי ושיגיע הזמן לגבי הכיסוי ראש, אני תמיד אמרתי שא' אני אתייעץ על זה עם הבחור, מה הוא חושב. ומבחינתי כי השיער שלי זה, גם בצבא זה מאוד קשה לאסוף את השיער, כי זה ממש, אני חושבת, מאפיין אותי וזה חלק ממי שאני, וזה לשבת ולחקור ולקרוא וללמוד, וזה ממש משהו שאני אפתח לי עצמי, שאני מקווה שאני עוד אקיים ועשה, כי אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב, כי זה משהו שמאוד ילווה אותי לכל החיים, ואני גם רואה בכיסוי ראש מין כזה אקססוריז וכזה איך אני יכולה לשדרג את הלוק, אבל גם בשיער שלי. אז כן, זה מורכב, אבל אני כן חושבת שיש לי מקום בבית מדרש ובעולם התורה שככה פתחתי לעצמי גם באולפנה וגם במדרשה, של היכולת הזאת כן לפתוח ספר ולא לפחד ולהגיד אוקיי, אני יכולה רגע לקרוא ולעיין, ואם באמת אני לא מבינה אז כן יש לי למי לפנות, שזה הרגשה ממש טובה. טוב, אני לא באזור של השאלות האלה, באזור אחר לגמרי, אני אגיד לך באיזה אזור אני. אפילו אני אגיד שקצת היה לי קשה שהשיחה שם. אני רוצה שיכירו בכם כנשים דתיות, בשביל שיש לכם מילים מוסריות מן התורה להגיד על דברים שמתרחשים, שאתם יודעות לנעוץ את המחשבות שלכם, באיזה מין ודאות פנימית שאתם יודעות מהי הדרך הישרה שיבור לאדם ושאת זה יכירו בכם. אני חושבת שבשירות, או אני לא יודעת להגיד, אני לא מכירה את אוניברסיטת בן גוריון, אבל לצה"ל, למרות שהייתי בו מזמן, כולם יודעים איזה שפה מדברים, איך מדברים זה על זה, מה שלום הלכות לשון הרע, מה שלום הלכות, כל הדברים הללו. אני חושבת שבשם, הלוואי ששם יהיה ניכר, ששם אנחנו צריכות להיות ניכרים וניכרות, והדברים האלה הם הנראות ומה נכון ואיך מתלבשים, באמת משני בחשיבותו. אני באמת חושבת שהמקום שבו, אני רציתי לשאול שאלה, אבל קרן לנו זמן, שאלה שלי זה, לא, אבל אני באמת לא כדי לפתוח סמל. מה את מרוויחה מזה שאת לא רואית הלכה? מה את מרוויחה מזה שאת יודעת הלכה? מה טוב לך בדבר הזה? אז אני רוצה להגיד שהדבר הטוב הראשון שאני רוצה לאחל לכולן זה שהן תאהבנה ללמוד הלכה. סליחה שיש פה איזה שני גברים שאני מדברת עליהם בלשון, זה ממש טוב לי עם זה. אז ממש, אני עושה את זה בדווקא. אז אני חושבת שצריך להיות טוב לכם בידיעה הזו שהלימוד ההלכה מחבר אתכם לאיזשהו עמוד שדרה נכון, אנושי, כללי, יהודי, ציוני, אכפתיות חברתית. זה צריך להיות המקומות ששם צריך לימוד ושם צריך להיות המקום, וששם גם תהיינה ניכרות, שבזה תהיינה ניכרות, ואם תהיי במכנסיים בבסיס בכל זאת יכירו בך בגלל שאתי כזו. אז אני חושבת שזה במכנסיים אבל לא משלימה ציוד. בוודאי, מכנסיים אבל משלימה ציוד ולא ובוררת את מילותיה ושיודעים שלידה לא מדברים בו, שלא איסור הנגיעה, שלא נוגעים בה בשפה אחרת, שלא, זה המקומות האלה, ויש הרבה, ובוודאי בכל מסגרת באופן שלה. אני רוצה, אם כבר המיקרופון בידי, אתה לענות על השאלה שאני שאלתי, מה אני מרוויחה מזה שאני... איזו שאלה טובה. אמרתי שאלה מצוינת. כן, אז אני אגיד ככה משהו שהוא רווח עצום, לפני המון שנים, אני בכלל התכוונתי לעשות דבר אחר לגמרי, ככה הייתי באמצע התחלה של להגיש הצעה בשביל דוקטורט, ופתאום התקשרה אליי דוקטור הרבנית חנה פרידמן, היום היא מנהלת פלך תל אביב, וזה התקשרה לי, אמרה,
אני מוכרחה חברותה, אני לומד הלכה, אני מוכרחה חברותה, בואי ללמוד איתי. אז הדבר הראשון שאני הבכתי, הרווח הגדול הוא, זה היה לימודי ההלכה והחברותות השונות שזכיתי להן במהלך השנים הרבות שלמדנו, שש שנים למדנו, זה הרבה זמן, וזה היה, וואי, אוסף של חברותות, אוסף של מלמדים ומלמדות, וואו, פשוט, ממש, אז זה, אם הרווחתי, אתם יודעים, זה ממש הולך נקי, ממש נהדר, זה דבר אחד. והדבר המתמשך שאני מרוויחה זה השיח בין נשות הלכה בקבוצות הוואטסאפ, והשיח גם נשות הלכה זה גם מי שמתחילות את הדרך ומדברות, השיח הזה הוא שיח שמעשיר ומלמד ושיש את מי, עם מי לדבר, ותדעו לכם שתמיד צריך לחפש את מי לשאול, ממשיכים, לא רואים לחפש עדיין, לחפשת ומוצאת, והעניין הזה שיש למצוא. והדבר השלישי שהרווחתי זה האכסניה שבו אנחנו נמצאות עכשיו, האכסניה שבית הלל, שבו קולי נשמע כקולם, אני לא יודעת פה אחרים, אז קולי נשמע כערכי וקולי לא נשמע כמגדרי, ולכן זה וואי, שלוש הרווחות גדולות שזכיתי להן. עכשיו תגידו מה שקורה. נפלא מאוד, תודה, תודה. אני, יש לנו עוד כמה דקות ואני רוצה, לנו מאוד נעים, אנחנו יכולות להמשיך לשוחח אחת עם השנייה, אבל אני רוצה לפתוח לכם, אם תרצו לפנות למי מהמשתתפות שלנו, כן, דמיינו שאתם חיילות, שאתם סטודנטיות, שאתם בתוכנית הלכה ואפילו ראש מדרשה, נשמח, כן. אוקיי, סתם, כל הטיפה של הלכה זה לא החליק, אבל כזה לדעת מתי כן להיות ממש מוכרת להלכה ומתי לא. מתי זה כאילו על גבול להתרחק משכן רע, מתי זה כבר כאילו את מנסה שזה יכול להשפיע עלייך וזה מטשטש את הגבולות. זה קורה הרבה, כאילו זה בהרבה שיחות וזה בהרבה, זה באווירה, בהרבה בגדוד פגשתי את זה גם, כי זה פשוט האווירה וזה איך שאנשים מדברים. שזה ממש כזה, מסכימה עם מה שאמרת, שאני נמצאת במשרד, אז כל החמולה נכנסת ומתחילה לדבר, ואז, ומדברים בשפה שהיא מאוד מאוד גסה, ואז מתחילים לספר איזשהו סיפור כזה, טוב, מה אני עדיף שתציג, כאילו, אל תקשיב לי מה שאנחנו, אני כזה, לא, זה המשרד שלי, אתם פשוט לא תגידו את זה. אבל לגבי השאלה שלך, אני פשוט חושבת שאם אני מרגישה שמישהו או שיש איזושהי סיטואציה שהיא באמת עוברת מבחינתי איזשהו קו, אני פשוט, אני הייתי מתרחקת עכשיו באיזשהו טקט, כי או שאם מישהו היה שואל אותי שאלה שבאמת לא הייתי מרגישה בנוח לענות, או לא הייתי בטוחה בעצמי, או שפשוט הרגשתי שזה לא מתאים, פשוט באמת הייתי מתרחקת, הייתי אומרת, אני מעדיפה לא, או ש... אם כן הייתי יוצאת מהמשרד, אז הייתי יוצאת מהמשרד, כי באמת זה אווירה של לא נעים, ומדברים על מישהו, הייתי אומרת להם, כאילו חבר'ה, הלו, אבל שוב, זה הרבה בעניין של טקט, ולא להיות המטיפה, ולהיות הקבעית, כאילו, כשצריך אז צריך, אבל כשזה בטווח האפור הזה, בתחום האפור, אז אני מאוד בן אדם של פשוט של כזה, אוקיי, זה לא בשבילי, אז אני אצא, או שאם זה כן, ואם זה אנשים שאני מרגישה איתם בנוח, ויש איתם שיח שהוא מכבד ועולם, והם באמת יבינו שאני לא אומרת את זה בכוונה לפגוע בהם, אלא באמת בכוונה של זה לא מתאים. זה באמת היה, אבל איזשהו איזון שלקח זמן להבין מהו. אני אגיד לך השאלה? כן. התחושה שיש פער בין בנים לבנות, בגילכם בין צעירים לצעירות, בהרגשה האם יש לי כתובת או אין לי כתובת. זה היה מאוד ברור, שלבנים יש כתובת ולבנות אין כתובת. אז אני רוצה לשאול על זה, על למה? ובין מה אתם מרוויחות מזה שאין לכם? רק אני אבהיר את השאלה? לא, פשוט זה הייתה כאן איזה הנחת עבודה כזאת. הייתה איזו תחושה שבנים בגילאים מקבילים ושלבים מקבילים בחיים, יש להם למי לפנות כשיש להם התלבטות הלכתית.
כן, יש הרבנים מהישיבה התחונית, מהישיבה הזה, כל מיני, הם ידעו למי לפנות. ואיך שהוא הבנות, בשיח שעלה גם בינינו וגם בין החברות של נוגה, לא היה לי כתובה ברורה, אם הם יתאמצו אולי, אבל הם יעדו לשמור על איזושהי עצמאות. אז אמרתי את מילת המפתח שזה נותן עצמאות, שזה טוב ולא טוב, זה שני צדדים של המטבע, כאילו אני מרגישה מאוד חופשי לחפש תשובות או לפתוח ספר או ללמוד או לראות ולקבל את ההחלטה בעצמי לעצמי, שזה חשוב וזה כאילו זה היכולת להתקיים כאילו ולדעת שיש לי קשר בתוך העולם של ההלכה ושאני לא מפחדת ממנו. מצד שני לפעמים כן הייתי רוצה שיהיה את ה... את הדמות הזאת שאני יודעת שאני יכולה להרים אליה טלפון כאילו וגם להרגיש בנוח וגם כאילו איתם לפעמים בסוף יש הרבה שיקולים ולא לבחור את מה שנוח לי מתוך כל מה שאני קוראת באינטרנט אלא כן איזה ניסיון להתחבר לאמת כאילו לתחושה של אמת לפעמים צריך לברר אותה עם עוד מישהו ולא רק עם עצמי ועם מה שכתוב כאילו בעיניי באופן כללי לברר אמת זה משהו שאנחנו עושים בחברותה או בפנייה למישהו ופחות לבד אז זה העניין של שם. וחשוב לי להגיד גם לפני כן על התפיסה של איך שמדברים, חד משמעית אני מסכימה עם כל הדיבור, יש על יוסף מסופר שם, שבפסוקים שלו הוא מזכיר את הקדוש ברוך הוא הרבה יותר פעמים לעומת, ביחס לפסוקים שהוא מדבר בהם, הקדוש ברוך הוא נוכח שם המון המון המון, וזה משהו שהוא מאוד חשוב בשפה שלנו, כי בכלל שפה מייצרת את האווירה ומייצרת את הסביבה, וכשמזכירים את הקדוש ברוך הוא כשבאים, לפעמים זה מביך כאילו, כי אפילו ברוך השם זה לפעמים שגור כזה כמשפט, אבל כשלהכניס את הקדוש ברוך הוא לתוך השיח היומיומי, הוא מאוד, הוא לא רגיל, בטח לא בצבא ובסביבות שנמצאים, ואני רגשתי שפשוט שאני מכניסה אותו ביומיום שלי, באיך שאני מדברת, ואני לא מתביישת בזה, או מרגישה לא נעים שהוא חלק מהחיים שלי, אז אוטומטית תמיד כאילו מאוד מזדהה עם ה... לפעמים לוקחים לי את האוזניים ואת הידיים כזה ושמים לי על האוזניים שאני לא אשמע דברים או כאילו יודעים מראש כבר לכבד ולשמור עליי כאילו ובסוף על השכן רע זה בסוף זה הדדי כאילו ההשפעה היא הדדית וזה עניין לנסות לזהות מתי זה מתי זה כבר לא טוב לך. דיברתם הרבה על זה שנניח בתוך הצבא אתן הדמות של אדם אתכן רואים ואתן הם שמייצגות ובתור אחת שאומרת להתגייס אני כאילו לא אני לא רוצה אני לא מתיימרת להיות האדם הדתי ואני ממש לא מכירה את כל ההלכות איך מתמודדים עם התיק הזה כאילו להצטרף בכל אופן, וזו גם שאלה רחבה יותר מאליכם, כאילו, עם איזה כלים אני צריכה ללכת ואיזה התנהגות, איך להגיד את זה ולהראות שכאילו, אני דתייה, אבל אני לא... כן. אני, כאילו, פשוט היא את, כאילו, גם תגיד, שומעים אותי? כן, כן. אני אומרת, פשוט, כאילו, תהי את, כאילו, אני תמיד אומרת, זה מה שאני חושבת, אני מעייני, אני חושבת ככה, אבל נמצא איתי קצין בגדוד שהוא איך הקצין הדתי היחיד, וזה אני והוא כאילו, והוא קבניק, ומה אני בטוח תסכימי איתו, וזה דווקא ממש ממש לא, פשוט היא את, אבל תגידי את זה, כאילו אני, איך קוראים לך? שוהם. אני שוהם, ואני חושבת ככה, וחשוב לי שתדעו ככה וככה וככה, כי זאת אני, ואני כן מייצגת איזושהי מסגרת, אבל בתוך המסגרת הזאת אני בן אדם קטן ויחיד, כמו שבתוך מסגרת החילוניות, אתם בני אדם יחידים לפני עצמכם, ואתם עושים את מה שאתם לא עושים, ואני בוחרת ככה לחיות את החיים, כי זה מה שחשוב. זה מה שחשוב לי, וככה אני רואה את זה לנכון. את לא צריכה להיות הרבנית הראשית של הבסיס. את פשוט תהי את, ועם הענווה, אני חושבת שזה משהו שמאוד חשוב לבוא איתו, עם הענווה והגובה העיניים והביטחון שלך בעצמך, פשוט לבוא ולהביא את עצמך ולהגיד כן, זאת מי שאני, וזה הדברים החשובים לי, שתדעו ותכירו, ואתם מוזמנים לשאול שאלות ולהתעניין, ואני אשמח לענות לכם. ומצד שני גם,
בהקשר של ההשפעה כאילו מבחוץ, בסוף ההשפעה היא הילדית, היא שני הכיוונים, וכאילו כמו שאני השפעתי והדעה אצלנו, זה היה כזה הפך להיות תקשיטיות של המחלקה, שיש זימון בסוף ארוחת שישי, כולם נשארות וכזה עושים, כאילו זה היה עניין כזה, אבל בסוף גם אני הושפעתי בהרבה דברים אחרים בהסתכלות שלי, ביחס שלי לדברים, שאני יודעת להסתכל ולהגיד, הושפעתי חד משמעית מהסביבה החילונית ששירתתי בה. ואני חושבת שהמקום של לברר עם עצמך מה זה בשבילך דת לפני שאת נכנסת, כאילו פתאום שאפילו ברמת הגבולות, כאילו אני, אם את בקטע של לכתוב תכתבי, אם את בקטע של להקליט לעצמך הקלטה שתוכלי כאילו להקליטי לעצמך, או אפילו תחשבי שיהיה לך כזה עקרונות ברורים, כי לפעמים בחוץ זה עכשיו נורא ברור לך שלא תוכלי אוכל לא כשר למשל, ואז פתאום בצבא כשכולם יזמינו אוכל שהוא לא בטוח לא כשר, הוא פשוט ממקום שפתוח בשבת, והאוכל הוא ספציפית הוכן על ידי גוי, ו... אז את כאילו תהי וכזה בסדר, אבל בסוף קשה להשיג בארץ חומרים לא כשרים, אז זה בטח קשה, כאילו... בסוף הפרטים הקטנים של להבין עם עצמך עכשיו מה הקו שמתחיל אותך. במילים אחרות שהיא אומרת, אני שוהם, זה כולל את הרגע ההוא שאני עוצרת וחושבת מי זה אני שוהם. והעיניים החיצוניות, כמה שהן כבדות לנו על הכתפיים, הן הרבה פעמים עוזרות לנו גם להבין מה יש שם בפנים. כן. שאלה על הרבניות, עם כל החיסונות של הצבא, אז למה להתגייס ולא שירות לנו? לא, כי חיכיתי לשאלה למה להתחתן עם אדם חילוני, אבל... לא, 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 בסדר. אני עשיתי צבא. לא, בסדר. לכל זה, הסיבה שאני לא, כי אני חושבת שמהפאנל פה, אני הכי פחות חד משמעית לגבי הצבא. זאת אומרת, אם למישהי חשוב לשרת בצבא, אני פתוחה לזה, זה זה שאלה פתוחה מבחינת הבנות שלי, מבחינת התלמידות שלי, זה לא מאבק שלי. אבל כן, אני חושבת שכשנכנסים לזה צריך להיכנס בעיניים פקוחות ועם הכנה משמעותית. ושיש רווחים עצומים וגם מחירים לא קטנים, גם במישור האישי וגם במישור החברתי. וששירות לאומי, כמה שהן מרגישות ברגשי נחיתות כלפי החוויה הישראלית של צבא, הן עושות עבודה נהדרת. אז העמדה שלי לא חד משמעית. אני מצפה את זה יותר. אבל שירות לאומי הוא בסביבה דתית. יש גם שירות לאומי בסביבה חילונית עם אותן אתגרים. נכון. יש כל מיני וריאציות על הנושא. יש וריאציות על הנושא, וכל אחד צריך לבדוק היטב במידת היכולת שלו לאן הוא מגיע. הרבה פחות מיקרה גם. כן, אין מפקד שאומר, המזרח בזרית בפקודה. אין את זה. אני כל כך מסכימה, וגם אין אף אחד שיבוא ויגיד לך, את דתייה בסדר. את דתייה בסדר, כן. שמעתי את זה כל הזמן. זה עדיף לי, אישה ושביס מגנה רצח? לי היה קל, כי בקיבוץ היינו חייבות ללכת לצבא, אז לא היה לנו... השתיים שרצו לצאת לעשות שירות לאומי עשו עליהם אספה, אז אספת חברים, כן, הדס כזה, אז היה לי קל, אבל אני ממש מסכימה מה זה מתרחב לזה. אני חושבת שזה גם מאוד מאוד אישי, וצריך לבחון, כל אחת צריכה לבחון בעיניים שלה, מה הכי מתאים לה, ולהיות הכי כנה עם עצמה, מה מתאים לה, וגם יש מסגרות בצבא שהם, אני הייתי מורה חיילת בחברה להגנת הטבע, בואו, זה לא, בבית ספר שדה דתי, בואו, זה לא, אז היו לי מדהים, לא, גרויס הנציע, כאילו, לא כזה, זה, אבל, אז צריך לבחון, כן, אני לא כזאת, אז צריך לבחון כל אחת, את המקום כאילו שלה, לאיפה שהיא מגיעה, ומה היא רוצה, ומה היא עושה, ואיפה היא מרגישה שהיא הכי תורמת והכי טוב לה, ומה היא יכולה להתמודד איתו, שזה מאוד מאוד חשוב. למרות שאני מספיעה לגמרי, אני רק אגיד שהעניין של מה מתאים לכל אחד הוא ממש ממש קריטי,
ויש הזדמנויות בחיים בכל מיני מקומות. אז יש הזדמנות נפלאה בצבא, מה שאמרתם, להיות עם עם ישראל, אבל ההזדמנות הזאת קיימת גם כל מיני מסלולי שירות לאומי, וצריך לדעת אם יכולים לעמוד במטלה הזאת, ואיך עומדים במטלה הזאת. קיבלתם פה רשימת עצות יוצאות מן הכלל, אבל אני רק אוסיף עוד דבר אחד, שצבא זה לא המקום היחידי שבו אנחנו אחר כך הולכים עוד הנדסה אזרחית בבאר שבע, או אני לא יודעת באיזה משרד לעבוד, אני לא יודעת מה זאת אומרת, הבחירה להיות חלק מהחברה הישראלית, תחת כל מיני כותרות שקוראים להם שירות לאומי, שירות צבאי, לימוד באוניברסיטה, עבודה בכל מיני מקומות, היא עומדת כנגד הבחירה להסתגר מן החברה הישראלית. זה שתי אלטרנטיבות, ובמובן הזה אני אגיד שאני מאוד בעד. כמו הבובות האלה, כולנו עשינו כך. טוב, אז אנחנו צריכים לסיים. אני אודה לרבנית רחל, לרבנית תהילה, לנוגה, למעייני, כל אחת ככבודה, תודה. אני קם להיות מילות סיום, אני אקריא לכם פנינה אחת קטנה. במסכת תענית כתוב, אמר רבי אלעזר, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, והוא יושב ביניהם בגן עדן, וכל אחד ואחד מראה באצבעו, שנאמר, ביום ההוא, הנה אלוהינו זה, קיווינו לו ויושענו, זה השם, קיווינו לו, נגיד לו, ונשמחה בישועתו. אז המאור בשמש כותב על זה ככה, הוא כותב, ידוע שכל צדיק וצדיק אוחז זרקו בעבודת השם כפי שכלו, ומעשיהם אינם שווים זה לזה. זה עובד להשם יתברך בדרך זה, וזה בדרך אחר, ובכדי שלא יצער עצמו, באומרו, אולי דרכי בעבודתי אינה ישרים, כי יש צדיק אחר שעובד להשם יתברך בדרך אחרת. לזה, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יהיה מראה לכל אחד ואחד שהייתה עבודתו בדרך טוב וישר, וכל אחד ואחד יהיה רואה שטובים היו דרכיו אשר הלך בדרכי השם כפי שכלו. לזה אמר, כל אחד ואחד יהיה מראה באצבע, זה השם קיווינו לו. רצה לומר, זאתי דרך הישר אשר עבדתי לו להשם יתברך, והוא הדרך הנכון לעבודתו יתברך שמו. כי כך יהיה מראה לו הקדוש ברוך הוא, כי נכון היו דרכיו, וקל להבין. בהצלחה וברכת הדרך לכולכם.